ראש הממשלה נתניהו אין טלפון סלולרי. ראש הממשלה הוא איש של עט ונייר. יש לו, יש? לא פעיל. הוא צופה. זה לא היה פשוט שנתניהו, איש טלוויזיה, שנתפר במידות אמריקניות של הנשיאים, נגיד, שקדמו לאובמה, ישחה בתוך רשתות חברתיות. נכון, כדאי... זה לא היה פשוט שנתניהו, איש טלוויזיה, שנתפר במידות אמריקניות של הנשיאים, נגיד, שקדמו לאובמה, ישחה בתוך רשתות חברתיות. נכון, כדי להבין את הסיפור הזה, כדאי לחזור כמעט רבע מאה אחורה. נתניהו נתפס כמר טלוויזיה, יריביו הוותיקים מהפוליטיקה, פרס, שמיר, לועגים לו שהוא בכלל מהונדס באמת למידות ההם, שהוא לא רציני. כי הטלוויזיה נתפסה כמשהו לא רציני, הוא אשף השימוש במדיום, כל הדרך לרשות הממשלה, דרך האימות, אם אתם זוכרים, והתשדירים וכולי. ופתאום, ב-2013, מוצא עצמו נתניהו המבוגר יותר ב-20 שנה, מלוהק לתפקיד הזקן הארכאי והנרגן. הוא בפגישה עם כתבים לפני 3 שנים, אחרי בחירות 2013, שבהם שניים, לפיד ובנט, עשו שימוש מאוד חכם בפייסבוק, שנתניהו די נשאר מאחור, אמר, תראו חברים, אני לא אוהב שמנהלים את המדינה בפייסבוק, זה משפיע גם לתוכן. כשאתה יוצא מדיון וכותב סטטוס, זה לא טוב. אמר נתניהו ונראה פתאום מאוד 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 מבוגר. ואז נתניהו התחיל להבין, אני רוצה לראות לכם קטע עוד לפני עידן הפייסבוק, השנה היה 2006, ונתניהו משתמש בדבר הזה, המחשב, כדי לאחל שנה טובה לכולם, זה ועוד איזה קטע חביב. צריך ריכוז מחשבה, צריך לעבור לשלב הבא. אבל אתם יודעים, החיים הם לא משחק. שנה טובה. כן, טוב, זה כמובן שנה טובה. קנדי קראש מהפייסבוק לפני שנתיים. כן. אז תשמעו. אפרופו מחשב, אמרת לנו שגם אין לו מחשב במשרד. אין לו מחשב, כן. גם אין לו כרטיס אשראי. ביום כן, זה לא נכון. ביום כי אין מחשב, אז לא צריך לשלם בפייפל. אפסטור. ביום שעזב אהוד אולמרט משרד ראש הממשלה, הוצא ממנו גם המחשב. נתניהו מעולם לא גלש לוויינט, ליינט כמו שהוא קרא לזה. יש לו נוצה, כסת דיור. לא, אבל עת נובע כזה. תראו, או טוש שחור. מה הדבר הכי מדהים? הרי עם כל הכבוד לקנדי קראש והבדיחות וגם מה שראינו על סנאפצ'אט, אני חושב שפייסבוק, וזה מה שנתניהו הבין, זה התגשמות כל חלומותיו. למה? כי הוא מבין מה המהות שם אחרי הטכנולוגיה. הרי אתם יודעים, מה סוג הפוסטים שעובד בפייסבוק? חוץ מבדיחות. מה שעובד זה להגיד, בואו אני אראה לכם את האמת שלא מראים לכם שם בחוץ. בואו אני אראה לכם... נגד התקשורת ונגד שמאלנים. בדיוק. בואו אני אראה לכם את הצד השני של השטיח. הרי מה הדרך הכי נכונה להריץ פוסט, אני אגלה כאן סוד מקצועי, להגיד, אני הולך להגיד משהו לא פופולרי, או בואו תראו מה לא אמרתי לכם אתמול. כן, מאחורי הקלעים פלוס תפו. עכשיו, למה זה משתלב? הרי נתניהו... כל הקריירה הפוליטית שלו זה מין התנגשות חוזרת ונשנית וחוזרת עם התקשורת המסורתית שהוא מזהה אותה כנגדו גם מסיבות מדיניות שמאל וגם כמובן מסיבות של אינטרסים מסחריים, ופתאום נתניהו מקבל ביד את הכלי הזה שהוא לא של הילדים בנט ולפיד בעיניו. זאת הדרך שלו לתקשר עם בוחרים. אני לא אראה כאן את הקטע של הערבים נוהרים לקלפיות, נעים בכמויות, כי כולנו ראינו אותו. אני כן אראה לכם דוגמה שהטריפה את הכתבים המדיניים בחודש שעבר. הנה. לפני שבוע חזרתי מביקור היסטורי ברוסיה, לציון 25 שנים לחידוש היחסים בינינו. אני בטוח שהוצפתם בסיפורים בתקשורת על הביקור הזה, אבל ליתר ביטחון אני רוצה לספר לכם מה היה שם. שמע, קורה פה אבל דבר די מדהים. הרי אנחנו רגילים כבר, וגם זה כבר קצת משענן שאנחנו מקטרים על זה שהוא לא מתראיין. אבל הנה, הוא מתראיין לפחות לשאלות בעברית, אבל הנה הוא דווקא עונה יפה מאוד על שאלות בעברית, בצ'אט לייב בפייסבוק, ששואלים אותו איזה סרט אתה הכי אוהב, ושאלות נורא נעימות לכאורה. אז נכון, המראית עין של זה היא נורא טובה, אבל בכל זאת, איזה נפקות פוליטית יש לדבר כזה? הנפקות היא כזאת, נתניהו היחס שלו לתקשורת עבר 3 שלבים. בהתחלה זה היה פחד בקדנציה הראשונה.
הוא ניסה מאוד לתקשר, לקנות את ליבם של הפרשנים, של הכתבים, של כלי התקשורת. זה עבר לתיעוב, החל ב-2009 וצפונה, והיום נראה לי המילה הכי מדויקת תהיה בוז. תבינו, בנימין נתניהו, מר טלוויזיה, לא מופיע בטלוויזיה. הוא מר פייסבוק, הוא נתניהו, כמו שאמרת מקודם. ועדיין הוא לא חסר, כי הוא מופיע בפייסבוק. הוא נתניהו דור 3.0, חד משמעית, כמו שליאור הגדיר את זה בשיחה מוקדמת בינינו. זה הסיפור, ולכן המהפך הוא כל כך מדהים, כשכאמור אנחנו זוכרים, זה אדם אוטוטו בן 70, אם אתם זוכרים, בקדנציה הראשונה נתניהו דיבר על המחשב לכל ילד. זוכרים, זה היה החזון שלו, ואז אמרו, אין לו מחשב. הוא אמר, חברים, זה לא כך משנה, אני לא ילד. אז אני חושב שהדבר הנכון כאן הוא גם הדבר הזה. נתניהו רוכב על גב הנמר בפייסבוק, ואני רק אסיים ואתן לכם דוגמה קטנה. מה היה הרגע המשבר הכי גדול של נתניהו? למעט אולי החקירה, אנחנו יודעים מה יהיה איתה. מה היה הרגע? לא החקירות של שרה. הרגע שבו בנימין נתניהו מפרסם סטטוס בערב הירי של החייל אליאור עזריה, שמשפטו מתנהל היום, נגד החייל, ובאים אליו אנשי האינטרנט שלו, יונתן אוריך וטופז לוק, וגם מהצד יאיר נתניהו, ואומרים לו, תראה מה הולך לך בדף. הנמר שרכבת עליו כל הזמן, הנמר הזה, זה מילים שאני משתמש בהם, הנמר הזה שומט אותך מעל גבו. ובאמת מה שראינו מאז, התיקון הזה, תיקון שיפור עמדות לאחור, אולי הביטוי הכי מובהק, אם תרצו, לאיך נתניהו שפעם בא לתקשורת ודיבר על בר אילן ושתי מדינות, היום מסתכל על הפייסבוק והולך לכיוונו של אליאור עזריה. זה אולי המשמעות הכי גדולה. עמית סגל, תודה רבה. תודה, עמית. לילה טוב.